ערפל, יש רעות קשה ביותר בנפש, במחשבה, הכל מבולבל במחשבה, חוסר ביטחון, חוסר ידיעה. אנחנו מכירים אלפים אלפים של אנשים, כולם בחוסר ביטחון כלכלי, כולם בחוסר ביטחון משפחתי, כולם בחוסר ביטחון של החיים, אין ביטחון בכלום. גם אם יש לך 100 מיליון דולר או מיליארד דולר בבנק, יש חוסר ביטחון כלכלי, אדם לא יודע מה יהיה, אדם חושש, ורוב העולם כולם נמצאים על הקו האדום, על הקו האדום, והרבה עברו את הקו האדום, כבר רוב עם ישראל ורוב העולם עבר כבר את הקו האדום. יש עוד אנשים שבאשליות ורובם כבר התעוררו מאשליות. ביטחון, אין ביטחון לאדם בחיים בכלום. הנה ראינו אנשים שהכי בטוחים איך בעוונות הרבים מתים. כל דבר בחיים, בריאות, אין ביטחון. העולם איבד את הביטחון. העולם איבד את הביטחון. עכשיו, אם ניכנס גם לאבד את הנפש שלנו, וגם הנפש שלנו תיכנס למשהו לא טוב, זה יהיה דבר חמור. איבדנו גם חיים, גם ביטחון, גם פרנסה, גם בריאות, גם הכל. נאבד את השפיות ובריאות הנפש, זה הדבר הקשה ביותר. אדם שטובע בים, הוא זורק את הכל. הוא משאיר רק משהו שמחזיק אותו לצוף. מה מחזיק אותנו לצוף? זה הנפש שלנו שתהיה בריאה. אם הנפש של האדם בריאה, הוא יכול לצוף בכל המצבים הקשים, בכל השערות של המים, בכל הדברים הקשים. אבל אם מאבדים את היישוב הדעת, ונכנסים לפזיזות, ונכנסים לעשות דברים מחוסר ברירה, מהחלטות שהן החלטות לא שכליות, אלא החלטות של דחפים, החלטות של רגשות, החלטות של פחדים, אדם עושה את כל הטעויות. לכן רבי יונה יואל מסאטמר היה אומר, בשעות קשות, כל אחד יישב במקום שלו, לא לעשות תזוזות מיותרות. בזמנים קשים, לא לעשות תזוזות מיותרות בשום עניין, לא בעסקים, לא במשפחה, לא במגורים, לא בשום דבר. לעמוד, לחכות, לראות מה הקדוש ברוך הוא עושה. תעמוד לראות מה השם עושה. השם מערבב את העולם. הערבוב הזה הוא קשה, אבל הערבוב הזה יעצר. מי שידע עוד להחזיק חזק, ולא לשחרר, אחרי שיגמר הערבוב ועוד יהיה קיים. מי שיסחף בערבוב, הוא יתפרק. צריך לשמור על השפיות של הראש חזק ביותר. כולם, העשירים הגדולים, הבינוניים, הקטנים, כולם נמצאים על אותו נקודה של חוסר ידיעה וחוסר בהירות. וקשה לאדם, אדם אומר, אני קשה לי. הוא לא מבין שגם לשני קשה. וכמה שהשני יותר גדול, הקושי שלו יותר גדול. וכמה שאתה לחוץ, השני לחוץ יותר. לא כל אחד מבטא את הלחצים שלו ואת ההרגשות שלו בצורה שאתה מבין. אחד מחייך ובפנים הוא מת, ואחד מראה בפנים שהוא קשה לו ובפנים פחות. כל אחד צריך להבין את השני. זה זמן שכמה שכל אחד יבין את השני יותר, זה יקל על כולם. יקל על כולם נפשית, יקל על כולם לעבור את הזמן. מי שלא יהיה חכם לא יוכל לעבור את הזמן הזה. אנחנו נמצאים בסופה קשה. מי שלא יהיה חכם לרכז את עצמו, ואתם הדבקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. מי שלא יודע להיות דבק בשם, להיות דבק באמונה, מה זה שפיות הנפש? העומק של שפיות הנפש זה דבקות בשם. דבקות בשם.